או אפילו את שומעת מישהו בטלוויזיה אומר משהו. ואת צריכה לקחת את מה שהוא דיבר, ולפרק את המשפט שלו, את השיחה שלו, לפרק את זה לרעיונות, ולדרג את זה לפי מחויב אפשרי. להגיד איפה הוא ביטא רעיון מחויב, איפה הוא ביטא רעיון אפשרי. אם לדוגמה נגיד, אומרים על מישהו שהוא פושע, ואז אומרים, למה הוא פושע? כי אני ראיתי שהוא רצח אותו, נגיד. דוגמה. איפה פה מחויב? שאתה ראית. אבל איפה פה האפשרי? שבגלל שראית זה הופך אותו לפושע. למה? כי זה שראית שהוא רצח אותו, זה ראית בעין, בחושים. זה שאמרת שהוא פושע, זה פירוש, זה פרשנות סובייקטיבית. אולי זה שהוא רצח אותו זה טוב, זה לא פושע בכלל. עכשיו, אם את לא מבינה את הדברים האלה, ואת אומרת, כן, אבל אומר שהוא ראה אותו שהוא רוצח, וזה הפך אותו לפושע. אם את לא רואה איפה פה היה מחויב, איפה פה היה אפשרי, את צריכה, נגיד, לקחת משפט ולדרג אותו לפי האמת שלו. איפה פה יש יותר אמת, איפה יש פחות אמת, ולזהות את המחויב והאפשרי. עכשיו, אני אומר לך שבתהליך הזה שאת תזהי את המחויב והאפשרי, שבכל דבר שמישהו אומר משפט, איפה פה הוא הפך את המחויב לאפשרי, איפה פה הפך אפשרי למחויב. את מזהה את הדברים האלה, זה הביא אותך למצב שבשכל שלך, מי גורם לך להרגיש שאת קיימת? השכל שלך. כי אם השכל אומר אני לא אני, אוטומטית נהיה אני. זאת אומרת, אם השכל מבדיל בין דבר לדבר, נהיה אני. עכשיו, אם השכל הזה שלך, שמבדיל בין דבר לדבר, כשהוא רואה מולו תהליכים, הוא יראה בכל תהליך מה המחויב, מה אפשרי, מה מחויב יותר, מה מחויב פחות, מה מחויב עוד פחות, מה מחויב עוד פחות, מה אפשרי יותר, יראה את כל המדרג הזה, אז בסופו של דבר, את במו עינייך של השכל, תראי את המחויב הראשון. המחויב הראשון הוא המהות של המציאות, הוא הכלום, הוא האינני הזה. ואז בעצם הגעת לאינני. ואז את יכולה לחיות פה, ואת כל הזמן גם רואה את המחויב של האינני, וגם רואה את הצורות. אוקיי, זה ביחד. זה מה שביקשת. מה את רוצה? רק אינני? אני אביא לך, אני אספר לך את זה באינני. מה את רוצה? את אמרת שאת רוצה שישאר אני. את רוצה רק אינני, את רוצה רק אינני, אין בעיה. תעשי את זה, בסוף תגיעי רק למהות, תחשבי רק עליה ולא יהיה אני. תקשיבי. אם יהיה לך מספיק שכל, ותראי, יש לך מספיק שכל, אם תשתמשי מספיק בשכל שלך, שכבר קיים, ובכל תהליך תראי את המחויב והאפשרי, מה מחויב, מה אפשרי, מה מחויב, מה אפשרי, או מה מחויב יותר, מה מחויב פחות, אוקיי? בסופו של תהליך תהיה לך בחירה חופשית מלאה להיעלם בככה. כל מה שתצטרכי לעשות זה פשוט להסתכל על המחויב הראשון, לא להסתכל על האפשרי ואת נעלמת. זה הכל. אני מסביר לך שהדרך להיעלם היא על ידי שאת לוקחת את העולם, שזה בעצם המחשבות שלך על העולם, הרי העולם הזה הוא רק מחשבות שלך, הוא רק מחשבות. את לא באמת יודעת שאנחנו פה, רק חושבת עלינו. עכשיו, אם את מתבוננת על המחשבה שלך, כאילו חושבת על המחשבה, ואת מסתכלת על המחויב שלה הראשון, ואת כאילו לוקחת את המחשבה שמופיעה לך, נגיד מחשבה שאומרת, אליעד מדבר איתי. מחשבה שאומרת, הנה קיר, ואת מסתכלת על המחויב, ואת אומרת, מה מחויב בזה? הדרך השאלה הזאת, את נעלמת. יש לך את הבחירה. עכשיו, הדרך... בואי ניקח את אליעד מדבר איתי. מה כאן מחויב? את תשאלי את עצמך, מה מחויב בזה? מה מחויב לך יותר? בעיניי הכל אותו דבר. לא, זה דוגמה, זה שאני... אני אתן לך דוגמה, הנה, בעיניי הכל אותו דבר. בעיניי. בסדר, קחי דוגמה, אליעד מדבר איתי, אני אתן לך דוגמה, איך את יכולה לדעת? אתן לך דוגמה פשוטה, נגיד. זה שאני פה, מה יותר מחויב? יש פה, מה יותר מחויב? שיש פה מישהו שמדבר איתך, או שזה אליעד? זה שזה אליעד, זה מה יותר בטוחה? שאליעד מדבר איתך עכשיו, או שמישהו מדבר איתך? מה יותר בטוחה? אני לא יכולה לדעת. מה נשאלתי? מה אני יותר בטוחה? איך את יודעת שאני מדבר איתך? כי את רואה בעין ושומעת באוזן. איך את יודעת שאני אליעד? את לא באמת יודעת, רק מדמיינת. רני, אולי זה הכפיל של אליעד. אז זה כמו מישהו, אותו דבר. זה מישהו ואליעד, זה אותו דבר. אני מסביר לך משהו. זה תמונה. אני מסביר לך משהו. תקשיבו, תקשיבו ותקשיבו טוב. אני מסביר לך משהו. את כרגע חווה חוויה. את חווה חוויה שאליעד מדבר איתך. זה חוויה. בוא נפרק את החוויה הזאת למחויב אפשרי. ניתן לך דוגמה, לא עד הסוף, ניתן לך דוגמה. אני חווה כרגע שאליעד מדבר איתי, זה חוויה, נכון? עכשיו בוא נפרק את החוויה הזאת. זה שמישהו מדבר איתך כרגע, מה יותר בטוח לך? שמישהו מדבר איתך כרגע, או שאליעד מדבר איתך כרגע, מה יותר בטוח? אליעד. איך את יודעת? מה זה אליעד? אליעד זה מישהו. תראי, זה שיש פה מישהו שמדבר איתך, איך את יודעת את זה?
איך את יודעת שמישהו מדבר איתך כרגע? איך את יודעת שאליעד... אני רואה, אני רואה. שנייה, שימו לב. אליעד מדבר איתי כרגע. איך את יודעת שאליעד מדבר איתך כרגע? איך את יודעת את זה? שמיעה וגם ראייה. יפה, בשמיעה ובראייה את רואה שאליעד, את רואה שמישהו מדבר איתך. איך את יודעת שזה אליעד אבל? ושאני קוראת לו אליעד. יפה, אז מה יותר מחויב? שמדברים איתך? או שזה אליעד מדבר איתך? מה יותר בטוח? מישהו. כי את לא יוכל, מה יותר קל לך להוכיח שדיברו איתך או שזה היה אליעד? אם אומרים לך לא נכון. יש לך שתי אופציות, או מישהו דיבר איתי וזה לא היה אליעד, או אליעד, או ראיתי את אליעד והוא לא דיבר איתי. מה יותר בטוח לך? שדיברו איתך או שאליעד דיבר איתך? מה יותר בטוח לך? אוקיי, שדיברו. כי דיברו זה באוזן, הנה, אני שומעת, מדברים איתי. אם עכשיו את עוצמת העיניים, תעצמי את העיניים. אוקיי, עכשיו, מה, עכשיו כשאת עוצמת את העיניים, מה את יכולה לפתוח אותם? כשאת עוצמת את העיניים, מה את יותר בטוחה? שאליעד מדבר איתך או שמדברים איתך? שמדברים. יפה, אז מה יותר בטוח? שמדברים איתך. אז הנה, ראינו, מחויב, אפשרי. זאת אומרת, יותר מחויב שמדברים איתך מאשר שאליעד מדבר איתך. דוגמה, נכון? עכשיו אני אשתה לך דוגמה נוספת. מה יותר בטוח לך? כולם הבינו? מה יותר בטוח לך? שמדברים איתך או שמדברים ואת שומעת שמדברים? שאני שומעת. יפה, כי מי אמר שמדברים איתך? אולי אני מדבר איתו בכלל. זאת אומרת, לא, אבל הוא מסתכל עליי. לא, אבל את זה כבר פירוש. את יותר בטוחה שמדברים ואת שומעת שמדברים מאשר שמדברים איתך. עכשיו, מה הראיתי לך פה דוגמה? לוקחים חוויה, סתם חוויה, אליעד מדבר איתי. באמת, מה את אומרת? רגע, זה שמדברים לידי, זה אני יודע דרך האוזן. לא, סליחה, זה שמדברים ואני שומעת, אני יודע דרך האוזן. זה שזה איתי, אני מבינה לפי ההקשר של השיחה. וזה שזה אליעד, אני מבינה לפי חוש הריאה ולפי הדמיון שלי. ואת לוקחת חוויה ואת מנתחת אותה לאפשרי ומחויב. אם אתה מיקי באיזה עוד יותר, את תגלי שבסופו של דבר אני כלום ואת כלום. מבינה? אבל אני מראה לך דוגמה ספציפית, סתם, אליעד מדבר איתי, איך את יכולה לפרק את זה למחויה ואפשרי? שוב, איך אני מצליחה לפרק? את זה פירק כבר? כל הפירוקים פירק? לא, קשה לי, לבד לא הייתי מצליחה. למה? כי אם היית יושבת עם עצמך ושואלת רגע, אליעד מדבר איתי, מאיפה אני יודעת את זה? אוקיי, איך אני יודעת שמדברים? איך אני יודעת שזה איתי? איך אני יודעת שזה אליעד? כל פרט, ואז אומרת, גם מה מחויב יותר? שמדברים, שזה איתי, או שזה אליעד? ואת מדרגת את זה. ונגיד שאת אומרת, מחויב לי שמדברים איתי, איך את יודעת שאני מדבר איתך? מחויב לך, מחויב לך שמדברים לידך, או מחויב לך שאת שומעת שמדברים לידך? או מחויב לך שאת חושבת שאת שומעת שמדברים לידך? חושבת. יפה, אז הנה, ראית, כבר עברנו ממחויב מדברים איתי ל... אני רק חושבת שמדברים איתי. עכשיו, מה אני מנסה להעביר לך מסר? מה אני מנסה להעביר לך מסר? אני מנסה להעביר לך מסר כזה. אם את רוצה להגיע לאין אני הזה, לאיפה שזה לא יהיה, אוקיי? מה שאת צריכה לעשות זה לקחת כמה שיותר תהליכים ולחפש את המחויב האפשרי שלהם. לדוגמה, שאת מכינה לאכול, מה את מכינה לאכול? מרק. מרק, אוקיי. עכשיו, שאת מכינה מרק, האם כשאת מכינה את המרק, האם כל פעם שאת שמה משהו במרק, האם את חושבת, רגע, זה מחויב לשים את זה או זה אפשרי לשים את זה? את מודעת? תמיד זה אפשרי. זה לא נכון. לא נכון, יש אחד, יש... תקשיב. תמיד זה, אם באמת היית חושבת שתמיד זה אפשרי, כבר היית בכלום. נגיד מלח, רגע, סליחה, נגיד מלח. לא, אבל יש דברים מחויבים יותר, יש דברים מחויבים יותר, מחויבים פחות, כי יש רכיבים שאם לא תשימי אותם זה כבר לא מרק. זה לא יהיה טעים אולי. לא, זה כבר לא יהיה מרק. אם תשימי רק מים, זה מרק? לא. אז מה מחויב? שתשימי תבלינים. איזה תבלינים תשימי? זה פחות מחויב. עכשיו, השאלה האם את שמה לב לדברים האלה, שרגע, מה מחויב פה, מה אפשרי פה? מחויב לי שאני אוכל או מחויב לי שאני אוכל זה? מה מחויב לי? מחויב לי התבלין או מחויב לי כמות התבלין או מחויב לי... את מבינה? תמתין עם זה שתי...